מחפשים יישור שיניים בצורה נוחה ודיסקרטית? שלום, אני דוקטור מישל פלס, אני רופא שיניים במרפאת כללית סמייל, בת ימון בבת ים. קשתיות שקופות הן סדרה של פלטות דקות ושקופות, מוזמנות במיוחד עבורכם. כל פלטה מזיזה את השיניים בהדרגה, לפי תוכנית טיפול אישית. הטיפול מאפשר יישור שיניים מדויק והדרגתי. הפלטות שקופות ונוחות, ואפשר להסיר אותן בזמן האוכל ובזמן הצחצוח, וזה יעזור לשמור על היגיינת הפה. בפגישת הייעוץ נבדוק את מצב השיניים ואת הסגר, ונחליט ביחד אם קשתיות שקופות מתאימות עבורכם. כאן, בלב בת ים, במרכז בת ימון, תמצאו מרפאה גדולה עם צוות רופאים מקצועיים, שירות אישי וחניון צמוד שמקל על ההגעה. לפרטים, צרו קשר עם המרפאה או תיכנסו לאתר של כללית סמייל.